בארכיון הספרייה המרכזית באוניברסיטת המבורג בגרמניה נשמר בשלמותו עותק יחידי של הספר בשפה העברית מפרי עטו של הרב יהודה אשלג, המוכר יותר בכינויו בעל הסולם, האדם שנחשב על ידי רבים למקובל הגדול ביותר של המאה ה-20. הספר נקרא פנים מהירות ומסבירות. ויהי בתוך שני המלחמה, בימי הטבח האיום, והנה אנשי העולם כולו כמו מקובצים בקיבוץ אחד לפי דמיוני, ואיש אחד מרחף ביניהם בראש חרבו על ראשיהם. הוא שר על ידי הגסטאפו, המבורג. האם ייתכן כי מישהו בגסטאפו בהמבורג אילאל בדפים הללו? לא סביר. ונניח שכן, האם ההיסטוריה האנושית הייתה משתנה אילו היה מפנים את תוכן הנבואה ואת זעקתו של המקובל להתאחד ולברוח לפני שיהיה מאוחר? לא נעסוק בניחושים. די לפתוח את ספרי הקבלה היום כדי לשנות את ההיסטוריה מחר.